מסופר על אדם אחד שהיה לו ארבעה בנים. יום אחד האבא אמר לבנים, אני מבקש מכם שכל אחד יצא בעונה אחרת בשנה לחצר של הבית, לראות, תסתכל על העץ, תגידי מה הוא התרשם ממנו. טוב, אחרי שנה באמת ארבעת הבנים חזרו לאבא, כל אחד התחיל לספר מה הוא ראה. מתחיל האבא עם הבן הראשון, אומר לו, מה אתה ראית? אומר לו, הבן, אני יצאתי בסתיו, ראיתי עץ כזה, קצת אלים על הרצפה, לא הכי משהו, עץ כזה חצי קלאץ' כמו שאומרים. טוב, עובר לבן השני, אתה יצאת בחוץ, מה אתה ראית? איזה עץ ראית? הבן אומר לו, עץ, חבל לקרוא לזה עץ בכלל, בלי אלים, בלי כלום, נבול כזה, לא הייתי קורא לזה עץ. טוב, עובר האבא לבן השלישי, אומר לו, מה אתה ראית? אתה יצאת באביב, מה אתה ראית? אומר לו, אבא, אני ראיתי עץ שמתחיל לפרוח קצת, יש קצת אלים, יש קצת ניצנים של פרחים, זה יהיה עץ טוב, זה יהיה עץ יפה. טוב, עובר לבן הרביעי, נו, אתה יצאת בקיץ, מה אתה ראית? אומר לו, אבא, איזה עץ ראית, איזה עץ יפה, כמה פרחים, כמה צבע, איזה עץ יפה. זה המשל. הנמשל הוא, לפעמים אנחנו אוהבים לקבוע לבן אדם, להגיד, הנה, הוא עשה משהו כזה, אז הוא כנראה בן אדם לא טוב. הוא בן אדם רשע, הוא בן אדם רמאי. לפי מה? לפי מראה אחד שלנו, לפי משהו אחד שלנו. אבל מי יודע, אולי הוא חזר בתשובה. כמו שהעץ פעם אחת הוא בלי אלים, אחרת תקופה מסוימת הוא עם אלים. ככה בן אדם, יכול להיות שעכשיו הוא עשה איזה משהו לא טוב, אבל זה לא אומר שזהו ככה. יכול להיות שהוא חזר בתשובה, יכול להיות שבאמת המעשים שלו הם טובים, אי אפשר לקבוע על פי משהו אחד. אותו דבר גם לגבינו. לפעמים אנחנו נמצאים במשבר, נמצאים בנפילה, אנחנו אומרים, איפה אנחנו נצא מפה? מה אנחנו יכולים להתקדם בחיים? איך אני יכול לחזור בתשובה? איך אני יכולה להתקדם בחיים? אבל אל לנו להגיד כזה דבר. כי כמו שהעץ הוא יום אחד ככה, ותקופה מסוימת הוא ככה, ככה אתה, ככה בן אדם. גם אם עכשיו אתה נמצא למטה, אתה נמצא באיזה משבר, באיזה נפילה, במצב לא טוב בחיים, עוד כמה ימים זה הכל יסדר, הכל יהיה בסדר, אף פעם אנחנו לא נשאר למטה. וכמו שעכשיו אנחנו רואים, אנחנו נמצאים לפני ט"ו בשבט, אנחנו רואים שנאמר כי האדם עץ השדה. כמו מה הקשר האדם לכאורה לעץ? אלא כמו שהאדם הוא לפעמים דומה לעץ, למה? כי עץ, גם עכשיו הוא למטה בחושך, מתחת לאדמה, אבל בסוף הוא פורח ועולה לכמה מטרים למעלה. אותו דבר, גם אם עכשיו אתה למטה, גם אם עכשיו את למטה, נמצאים למטה במשבר ואיזשהו משהו, אל תפחדו, כי בסוף אנחנו נעלה למעלה, בסוף אנחנו נצליח. יהיה רצון שבעזרת השם שהקדוש ברוך הוא, כמו שמלמטה יש פריחה מהתחלה למעלה, ככה הקדוש ברוך הוא יחזור לנו את כל החטופים, את כל הנדרים, ישיב אותם ממעמקי הרוע, יעלה אותם מעלה, ויחזיר אותם לחיק משפחתם, ונזכה לעשות רצונו כרצונו. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. חזק וברוך.